היי חברים, מה קורה? זה אני פאול, ואנחנו בסרטון חדש של מיינקראפט סקיירוס, מה שלא עשינו כבר הרבה זמן. אתם יודעים מה, בזמן שאני אסביר מה אנחנו עומדים לעשות, אני אכנס למשחק של סולו, אנחנו עומדים לשחק סקיירוס, כמובן, אתגר הפעם, שאת זה אני הרבה יותר אוהב לעשות, אתגר שבו אנחנו עומדים לקחת את הארמור של מי שאנחנו הורגים. אוקיי, למשל אם אני הורג מישהו, אני לוקח לו את הארמור, וזה הארמור שאני צריך להיות איתו עד שאני ארוג את האיש הבא. מניאק אס אול, אוי אוי אוי. אוקיי, אני רוצה לעשות את זה כמה שיותר קצר, כי אני לא אוהב סרטונים ארוכים בעיקרון. קצת, אתם ראיתם שהיה לי הפסקה קצת, זה היה סיום הלימודים, רציתי קצת להשתחרר מכל הלחצים, לנוח קצת, עכשיו אני חוזר ובגדול ליוטיוב, לא יודע, יש לי מלא מוטיבציה לעלות סרטונים פתאום, אני רואה מלא יוטיוברים, אז מעלים סרטונים, גם לי בא עכשיו. מצטער שלא העליתי הרבה זמן, הייתי צריך להודיע לכם שאני לוקח את זה, אבל... שאני אקח את ההפסקה הזאת, אבל לא ידעתי שאני אקח את ההפסקה הזאת, זה היה כזה, כאילו, טוב, אני לא אעלה סרטון היום, וזה נמשך לשלושה שבועות. אני, זה משחק ראשון שלי ככה, שאני לא מחומם בשיט, אבל הרגתי אותו, אוקיי, okay, רגע, אוי, שיט, רגע, אני צריך להחליף את הארמור של, לארמור שלו, שכחתי מזה לגמרי, שיט, אוקיי. Okay. הוא ממשיך לרדוף אחריי, טוב. רגע, אם אני עושה דאבל קיל, אז אני צריך, אוקיי. נזרוק את זה, זה הארמור שלו, זה איך שאני אהיה עכשיו. קלין? נעשה את הקלין. נראה לי יש לו קיל ארבע. מה זה? הוא לא הסתכל עליי. אני לא יכול, אני חייב להחליף את הארמור. או, וואט דה פאק. או, הפלתי, לא מאמין. זה היה יפה. אוקיי, אז זה היה הארמור של האיש נראה לי. לא בטוח מה זה היה. ג'י ג'י? מה? זה עשה הומינג, כאילו החכה התכוונה עליו. זה היה מוזר, אבל ג'י ג'י, ניצחנו את האתגר. משחק ראשון. אוקיי. אני אומר, נמשיך לעוד משחק, אין סיבה שלא. אוקיי, ניצחנו את האתגר חברים, אבל אני אומר, נעשה עכשיו אחד באינסן, כי אז אתם אומרים, למה אתה לא עושה באינסן? זה הרבה יותר כיף באינסן. בואו נעשה בשניהם, ניצחנו את הנורמל מודס, לפי מה שאני ראיתי. כמו שאתם רואים, אם אני עושה דאבל קיל, אני לא הבנתי כל כך מה, כאילו... לא חשבתי על מה עושים אם אני עושה דאבל קיל אחד אחרי השני. אני אנסה להפיל אותך עם היד, ביי ביי. וואי, לא היה לו ארמור, היה לו קסדה, שאין לי את הקסדה שלו אז אני אשאר עם מה שהיה לי. הופה, יש פה דברים הרבה יותר טובים. למה זה לא עובד? אוי, ההוטקיז לא עובדים. אוקיי, היה איזה תקלה טכנית של המקשים. אין בעיה, אני עכשיו יוצא, נראה לי יש פה מישהו למעלה. לא. אוקיי, אני הורג אותו, זה הארמור שלי, הנה זה הארמור שלי עכשיו. אני צריך להרוג אותו, לקחת לו את ה... אל תיפול! אוקיי, מעולה. זה הארמור שלו. צריך את זה, את זה, ואת זה. זה הארמור שלו. נראה לי זה מה שהיה. שימו לב שאני לא יכול לראות כל כך מהר. צריך לזכור יותר נכון. אוקיי. ריג'ן, בליידנס, זה טוב. פויז'ן, מעדיף. בוא נשתה את הפייר הזה סין קודם. עוד שחקן אחד וניצחנו את האתגר. זה לא אתגר כזה קשה, אני אגיד לך את האמת. אולי, לא יודע מה לעשות. אולי נעשה שאם אני הורג מישהו, כאילו, שאני מפיל אותו. אוח, וואחוויה. אוקיי, חבר'ה, חזרנו לעוד משחק. עשיתי חוק חדש, שאם אני מפיל מישהו, אז זה הארמור שיהיה לי, אוקיי? כאילו, לא יהיה לי שום ארמור. כי הארמור שלו נפל. הוא נראה לי עושה עליי, כן, הוא עושה עליי רעש, נראה לי. רק תבוא אליי עם ארמור שיהיה לי מה ללבוש אחר כך. אם אתה ניקח פה את התיבות, אין לי סיבה לרוץ אליו. אוקיי, אני לא אקח את האמור קיט, כי זה יותר לנורמל מוד, וואי, זה וויס קרק. נעשה לי פה טראפ אולי? לא. אוקיי, הנה האמור שלי. אוקיי, זה האמור שלי מעכשיו. זה האמור שלי. חבל על הצ'יס בדיימונד. עושים פה ריג'ן. לא רוצה את הדברים האלה. אוקיי, בואו נמשיך ל... אוקיי, אני לא יכול מול הפולדמות הזה, בואו נחכה לפחות שיהיה לי ריג'ן מלא, חיים מלאים כאילו. אוקיי, הוא במיד, אז אין לי סיבה להישאר פה. אני לא יכול לקחת את האמור מתיבות במיד, זה כן. בואו ננסה לעשות אולי כלי נחמד. נראה לכם אני יכול? אני לא חושב שאני יכול. רגע, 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 רגע. אתה לא הורג אותי, אתה שומע? מה? מה ניסית? יש לך חיים אחד? הביתה? אני יכול לקחת את האמור שלו? תודה, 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 יואו, זה יופי. לא מבין שהספקתי. הנה האמור שלי.
אחד. או, גנבתי את ההריגה. סורי, מייט. סורי. זה הארמור שאני לוקח. לא היה לו פרוט איי-וי, אז גם לי לא יהיה פרוט איי-וי. אוו, זה יפה. אוקיי, זה הנה הבחור האחרון. אני חושב שניצחנו את המשחק הזה כבר. אוקיי, ג'י ג'י. בום. מה? יש עוד אחד. שיט. רגע, מה היה? לא היה לו כסדה, ונראה לי היה לו פול דיימונד. זה מה שאני ראיתי. נוריד את הכסדה. קשת, פאור אחד, בסדר גמור. אוהב בואו, בואו נעשה קרב בואו. לא. ג'י ג'י, ניצחנו את האתגר. זה היה אתגר די קל. בואו נעשה אינסיין מוד עוד פעם, אבל הפעם אני לא אבחר אמורר, אני אבחר למשל נייט, ואני אזרוק את הקסדה. אני רוצה להתחיל עכשיו בלי אמור, אני אופר את זה ליותר קשה, כי אני אוהב קושי, כאילו אני לא אוהב שאתגרים קלים מדי. אם יש עושה עליי רעש, הוא מת. אוי, המפה המעצבנת הזאת, יאללה. בואו נגמור כבר את הצ'אלנג' משהו, משחק טוב כזה לאחרון. נגמור את זה בטוב, זה מה שאני רוצה. בגלל שאני לא יודע איזה סיבובים אני אעלה, אז אני לא יודע אם להגיד את אותו דבר שאמרתי פעמיים. בואו ננסה לעשות פה איזה כלי נחמד בסוף. אוקיי, זה הדברים שלנו. מעולה. עשיתי קלין, אבל בצ'אלנג'ים אני בערך מרשה לעצמי, כי זה כאילו צ'אלנג' ועושים הכל כדי לנצח. אוי, נייס פול באדי. אוקיי, אז נלך למידל, כי אין פה אף אחד קרוב. או, יש מישהו למטה. לא. 1-2, אוקיי. האחרון היה זה שהיה לו את השריון איירון. אוקיי, בסדר. לא יודע מה היה לו, אני אשאר עם מה שהיה לי, כי זה פחות טוב. ואז ככה, אי אפשר לשפוט אותי שעשיתי טעות. היה גם את החרפת הזאת, אני אקח. סטרנקת, מעולה. אנדרפלס וגאפלס, מעולה. עוד שנפלתי. אתה מת. מת. אוקיי, אני אקח את מה שהיה לו. רגע. ג'י-ג'י. ג'י-ג'י, ניצרנו את האתגר. אחלה אתגר, אהבתי. בואו, תנסו גם אתם לעשות אותו, תגידו לי אם הצלחתם אותו. חבר'ה, זה היה הפרק שלנו, ממש מקווה שנהנתם. בואו ננסה להגיע ל-100 לייקים, זאת המטרה שלנו להיום. אני הייתי פאולף, נראה אתכם בפרק הבא. יאללה ביי.